12 במאי 1992 יוצאת אישה מביתה בירושלים יום רגיל סטנדרטי לא מיוחד כמו כל הימים פול ילדים ברחובות הייתה שביתת מורים באותה שעה ממש מחבל אלה משליך סכין מטבח איתה דקה שני נערים חפים עוד פיגוע מטורף אכזרי עוד פיגוע לאומני הוא פה כח במושג היא אחריו דולה כמון שתופס אותו כעבור מספר שניות בתוך חניון עשרות אנשים בועקים בו הם רוצים לסגור חשבון אני לא שופט אותם זה מקרה בלי היגיון זה מצב פגור, מגור, מרור לא ברור אבל אז מגיעה אישה ומשנה את סוף הסיפור כי על המחבל מיד נשקט ומגוננת בגופה הטרוריסט אבל גם אדם שבלי גופה היה גופה אתה לא מבין, לא מחדד היא מטורפית עדיין זה המון כל קרוב לא יכול יותר לקום ולעזור ענתה לעיתונאי שלא היה לה זמן לחשוב ענתה לעיתונאי שלא היה לה זמן לחשוב ישראל עוד בשלה ולא בשלה לאמץ לחיקה גיבור